אמש איראן פתחה במתקפה נגד ישראל ושיגרה יותר מ-300 איומים מסוגים שונים. האיום האיראני פגש את העליונות האווירית והטכנולוגית של צה"ל בשילוב קואליציה לוחמת חזקה שיחד ירתו את רובם המכריע של האיומים. ירתנו 99% מהאיומים ששוגרו לשטח מדינת ישראל. תקביתי לבנה. שתיים שיגר. אחורי מיד. תבוא, כי יש בצעה. הולך לבצע. רשאי.